מאיה, תספרי לי על התהליך של ההתפתחות המקצועית שלך. איך זה התחיל? Я расскажу немножко о себе. אני רוצה לספר שהתחלתי בבית ספר, וכשיצאתי מבית ספר לא הרגשתי עצמי שאני מוכנה שיהיה לי עסק שלי או לעבוד בבית, או הרגשתי שאני אפס. האמת, וחיפשתי מקום איפה אני יכולה עוד להתקדם, וחיפשתי מקום שממש עבודה מקצועית, והייתי בסוקולוב בכמה מקומות, ואני רוצה להגיד, אפילו אני פתחתי מקום שלי בדובחוס, הזכרתי מקום במספרה, אבל התרגשות והרגשה שאני עוד לא מוכנה, עוד חודש סגרתי וחשבתי שבשביל יהיה לקוחות הרבה, קודם כל עבודה נכונה, מקצועית צריכה להיות. אז אחר כך הלכתי לאיזשהו סלון גם בסוקולוב, עבדתי שם באחוזים. ואמרתי שאני אתקדם שם לאט לאט, אבל לא היה מישהי או מישהו שאני יכולה ללמוד מהם. כאילו, גם עזבתי עוד חודשיים. ואחר כך התחלתי לחפש איפה אני יכולה ממש ללמוד, להתקדם. אז שמעתי על ויקי, באתי לויקי, ביקשתי שהיא יקבל אותי לעבודה, ומשהו לא הסתדר, והלכתי עצובה, אמרתי, ראיתי פה אלבומים, ראיתי עבודה שלה, איך היא עובדת, איך היא משחקת עם אצבעות, וזה חבל על הזמן. הלכתי, כאילו, חשבתי אני אחזור אליה עוד פעם. עוד חצי שנה, עוד פעם חזרתי, אבל תמיד אני חשבתי, זה המקום איפה אני יכולה להתקדם. אז עוד חצי שנה באתי לויקי, אני אומרת, נו בבקשה, תקחי אותי, והיא אמרה, בסדר, תשאירי מספר טלפון ואני אחזור אלייך. עכשיו אני בדיכאון בבית, כל הצלצול אני רצה לראות ויקי זאת או לא, ופתאום מתקשרת רוני, חמודה, ואומרת, את יודעת מאיה? תבואי מחר? אמרתי, יש. והתחלתי ככה בסלון פה, ויקטוריה נייל, ועבר כבר שנה ושלוש חודשים, והתחלתי פה מאפס, הבנתי באמת, אני יצאתי מבית ספר אפס, ממש, שהתחלתי גם מניקיור, גם פידיקיור, גם בנייה לאט לאט, הייתי מתאמנת, הייתי קישוטים עושה יום לילה, גם בבית, גם בעבודה, ופדבילה איתוק. בסוף, וכשהגעתי לפה, אני רשמתי ליומן שלי, שאני צריכה להגיע לנקודה זאתי. ופתחתי את היומן שרשמתי לפני שנה ושלושה חודשים, וראיתי שאני התקדמתי יותר מהר. ואני היום לא יכולה להגיד שאני מקצועית 100%, אבל 70% אני מרגישה עצמי שאפילו אם אני עכשיו אעזוב את ויקי ואני אזכיר מקום, שולחן במספרה או לא משנה איפה אני אעבוד, אני יכולה לעשות את זה. למה? למה שגם ויקי הייתה בארצות הברית, חודש לא הייתה בעבודה, קרה תקופה כזאת שלא היה אף אחד בעבודה, ואנחנו עם רוני לבד יפה עבדנו, ולא היה איחור בין לקוחות, וכולם היו מבסוטים, ואני הייתי מבסוטית, זה אני חושבת התקדמות שלי, משהו. ואני באמת מודה לויקי, תודה לה, והיום אני יותר מהר עושה בנייה, בקשר כמה שמהר יותר טוב, או הכי חשוב שהעבודה יהיה יותר טובה.
אבל היום אני עושה בתוך שעה בנייה מילוי, ואני מבסוטית. ומה להגיד, תודה לוויקי, תודה לאל שהגעתי לפה, ואני מאוד מבסוטית, ואני אומרת לכולם שמישהו רוצה להתקדם, הוא חייב קודם כל ללמוד אצל המקצועיים, לעבור פרקטיקה טובה, למה שעתיד טוב, ואם מישהו רוצה באמת להרוויח כמה שהוא רוצה, קודם כל צריכה להיות עבודה פרפקט, למה שרק עבודה טובה מביאה לקוחות, וזהו. יש שאלות עוד, רוניצ'קה? ממה שאני שומעת ממך, את השקעת בעצם דרך מאוד ארוכה של חיפוש והשקעה בכסף, במקומות עבודה שהתחלת לקחת שכירות. זאת אומרת, היה איזשהו תהליך מאוד מאוד ארוך שעשית עד שהגעת אלינו. נכון. ובעצם כשהגעת אלינו, זה אסף את כל התהליך. זאת אומרת, אם מלכתחילה היית מגיעה לכאן, כמה בערך זמן וכסף היית חוסכת? וואו, אם הייתי ישר באה לפה, קודם כל למדתי וקיבלתי משכורת על זה. אין מקום כזה שמלומדים, נותנים פרקטיקה, ולפי השעה אפילו משלמים. אני השקעתי כמעט קרוב ל-20,000 שקל, כאילו כל הציוד, הרבה דברים אני קניתי שלא ידעתי שהם בכלל לא צריכים. למה שבבית ספר שלומדים מתחילים, לא יודעת, דרך ארוכה, אבל זה כל כך דרך כאילו קצר, חבל פשוט על הכסף וחבל על הזמן שאני הפסדתי. ואני בתחום הזה בשנתיים נגיד, ורק היום אני קיבלתי את הביטחון וורנס, והיום אני עובדת בלי התרגשות נגיד, ויש לי תוכניות להתקדם הלאה והלאה. וטוב לי עם ויקי, אני עובדת איתה, ואני מקווה שיש, בזה אין סוף. מישהו רוצה באמת להיות מקצועי, כל פעם משהו חדש, וצריך להתאמן גם בבית, גם בעבודה, וצריך לעבוד. זה לא סתם. והכי חשוב, צריך לאהוב את העבודה. אם אהבה עושים, אפשר להגיע רחוק. וזהו.